כתב איתי או לא. כל השיפורים שפה עובדים. אני חושב... שומעים אותי בלי, נכון? אפשר, בשביל ההקלטה, אפשר. שומעים? יופי. אז אני חושב שבאופן כללי, התשובה לרוב השאלות של כן חברים, לא חברים, וכן קורות חיים מצועצעים, או עם בוסם כמו ב-Legally Blonde, או you name it, מאוד תלוי למי אתם. ובסוף, כן, יכול להיות שהקורות חיים שלך הם בעשרה הראשונים שאותם המראיין, או האיש גיוס, יגיע אליהם כשהוא יותר מפוקס ויותר מרוכז, ויקרא גם בין השורות מה שאולי אפילו לא כתבת, אז יש לך מזל. או כמו שאם תרצו, וורן באפט, אם אני לא טועה, אמר, היה לי 99% מזל, ואם היית יכול לבקש עוד משהו אחד, עוד אחוז של מזל. אז כן, יש גם אלמנט של מזל, או מה עשיתם, ואני חושב גם שיש הרבה דברים שאנחנו כאנשים או כחברים בקהילה, בסך הכל מאוד מחבקת, לפחות בניסיון שלי, יכולים לעשות כדי לקנות, נקרא לזה, יותר כרטיסי הגרלה. אז יש הרבה אלמנט של מזל, אבל יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי שהמזל יוכל לשחק יותר לטובתנו. עכשיו קצת אני אספר על עצמי, רק על עצמי לספר ידעתי. אז אני גם מקווה בשבילי. טוב, אז כל הדברים האלה קשורים, כן, אני. אז עבדתי בתור כלכלן בשטראוס, בחטיבת המלוכים, שהיא JV של שטראוס ופפסיקו. עשיתי תואר שני במנהל עסקים, התמחות ביזמות וניהול הייטק. עבדתי גם בתור משווק פנסיוני באיזשהו שלב, והייתי רקדן ואחר כך גם מדריך בלהקות מחול. היה לי עסק של 10 שנים להדרכת ריקודי עם, ואת זה ראיה פספסה בשנה שעברה, אז הנה בשבילה. ולא, אני לא אעשה פירואט על הבמה. אני נשוי ליונית, אבא לארבל ולייב. זה ממש חדש, co-founder של Data Dudes. אני מלמד practical deep learning workshop, זה קורס סמסטריאלי בבן-גוריון. אני מלמד בעוד כל מיני יוזמות, כמו היוזמה של Yandex, או בחברות כמו אלביט ורפאל, חיל, עוד כל מיני. יזמתי יחד עם שלמה קשני, שמי שבקהילה מכיר, את ה-Deep-Learning-Bootcamp. התחלנו עם סדרה של מיטאפים, בהמשך עשינו 2 אירועים גדולים, אירוע שנתי גדול של בערך 250 דאטה סיינטיסט וכאלה שרוצים להיכנס לתחום, שהוא סוג של קומיוניטי רן. בעצם אנחנו מתחילים ממש מהיסודות. היום הראשון הוא יום שמדבר על היסודות של דיפ לרנינג, קצת משין לרנינג והיסודות של קומפיוטר ויז'ן דיפ לרנינג, ובהמשך אנחנו מתקדמים. הבוטקמפ הראשון היה מקיף ודיבר גם על NLP וגם על reinforcement learning. הבוטקמפ השני היה יותר ממוקד בקומפיוטר ויז'ן, אבל יש לנו כוונה לעשות עוד כאלו מפגשים שלאו דווקא יהיו באותו קונטקסט. עבדתי עד לפני כ3 חודשים בתור דאטה סיינטיסט בסטארט-אפ שנקרא Grid4C, סטארט-אפ מדהים, ועזבתי אותו כדי להתחיל דוקטורט בשאיפה בפברואר. בסי הייתי מדורג 175 בקאגל, אז היו 80,000 אקטיב קאגלרס, היום יש לדעתי קצת יותר מ-120,000. משהו כזה. אני את רוב הדברים שלמדתי ומלמד, למדתי בעצמי. אבל למדתי בעצמי זה חצי אמת, כי האמת שלמדתי מהקהילה, ולמדתי בהרבה מאוד קורסים שהם
לא אקדמיים או לא אקדמיים, סליחה, ולא בהכרח תחת איזשהו קוריקולום מסודר. אבל אני חושב שזה המפתח לחלק מהשאלות שכבר שאלו כאן, מה נכון, מה הכלים או מה המתודות שנכון ללמוד קודם או אחר כך, זה בעיקר נעוץ במה מעניין אתכם. ברגע שמשהו מעניין אתכם, ואפשר אפילו להגיד מרתק אתכם, ברמה שאתם עכשיו לא תשנו בלילה, או תקומו בשבת בבוקר ותקראו מאמרים רלוונטיים, אז כנראה ייקח זמן, אבל בסוף תגיעו לאן שאתם רוצים. וברגע שזה או לא מעניין אתכם, או לא מספיק מרתק אתכם, אז יהיה נחמד לתקופה, ובסוף לא משנה כמה שכר בן אדם מקבל, זה גם נראה לי מהמחקרים של קהנמן וטברסקי, בסוף שכר לא משאיר בן אדם במקום עבודה שלו, ולא משנה כמה שכר בן אדם מקבל, מהר מאוד זה הופך להיות הוצאות. ובעצם זה לא מה ש... זה לא מה שכדאי בשבילו להיות דאטה סיינטיסט. תעשו את זה אם זה מעניין אתכם, תעשו את זה אם זה עושה לכם טוב, אם זה מעלה לכם חיוך על הפנים בבוקר. אז במהלך התיכון למדתי מערכות מידע, 15 יחידות מחשבים. במקביל למדתי באוניברסיטה הפתוחה, מדעי המחשב. לאלה שעוד זוכרים, כמה מהקהל יודעים מה זה אומר ה-Move BXCH Interrupt 21H? ייי. לא הייתי בטוח שיהיו, אז זה אחלה, יש שלושה, זה יפה. ארבעה, לא סופר אותך. מה? סבבה. רובנו אנטיקות, זה בסדר. במקביל, נרשמתי גם ללימודי כלכלה וגם להנדסת תוכנה. מה? מה פספסתי? טוב. הקמתי עסק, כמו שאמרתי, להדרכת ריקודי עם, זה מה שמימן לי את הלימודים, תואר ראשון, שני. התחלתי לעבוד בשטראוס, בהתחלה בתור בקר בטיפול, ואחר כך קיבלתי הצעה, האמת שזה הגרסה המקוצרת, ואני שנייה מרשה לעצמי להרחיב, כי קיבלתי על זה כל מיני פידבקים אחרי ההרצאה בשנה שעברה. עשיתי כל מיני דברים שהביאו לידי ביטוי את הידע שרכשתי במדעי המחשב כבר בתיכון, וזה משהו שחשוב שתזכרו. כאילו, יש לכם ידע, תנצלו אותו, גם אם זה לא הגדרת התפקיד שלכם, תביאו אותו לידי ביטוי ותעשו דברים שאחד יעשו לכם כיף, ובית יעשו מניפיסטיישן למה שאתם יכולים לעשות, ולא למה שרשום בטייטל שלכם. בתוך התפקיד שלי, בתור בקר תפעול, הייתי אחראי לאפיון ולהטמעה של מערכת לניהול הייצור, עבודה צמודה מול סטארט-אפ שבנה את אותה מערכת עבורנו, אבל כל מה שקשור לאפיון וכל מה שקשור לטבלאות זרימת הנתונים והגדרות המפרטים וכולי, אני עשיתי וזה תרם לי המון. חלק מהתוצרים של הדבר הזה היה שקיבלתי הצעה להיות מנהל התחזיות של החברה, ובתור מנהל התחזיות בעצם נחשפתי לראשונה לעולם הזה של חיזוי שהוא לא חיזוי או לא רק חיזוי סטטיסטי, אלא כזה שמשלב יכולות עדכון אוטומטיות וכו'. בעצם כשקיבלתי את התפקיד הזה של מנהל תחזיות, הוא תפקיד שהוגדר בפתח תקווה, אני גר בבאר שבע. אז אמר שבמשך כמעט 5 שנים נסעתי מבאר שבע לפתח תקווה כל יום, ואם נוסעים הרבה זמן אז צריך להעביר את הזמן, אבל במקום להעביר אותו בלשמוע מוזיקה, אז בהתחלה, כן, כמו כולם, כן, תנצל את הזמן, תעשה שיחות טלפון עם כל הקולגות ועם כל הזה, מצוין, ותהיה בקשר עם כולם, ואחלה. זה מחזיק את מה שזה מחזיק, ואחר כך זה נמאס גם לך וגם להם. ובעצם מה שהחלטתי זה שאני רוצה לשמוע במהלך הנסיעה כל מיני קורסים. עכשיו אני פותח פה עוד סוגריים.
מי שרואה רק את השקף אומר, איזה יופי, החלטת לראות קורסים, לשמוע קורסים על דאטה סיינס, וזה עבד לך, כי זה בדיוק התחום שהוא חם ומצוין, אז זה אחלה, פוקס. אז לא, ראיתי מלא קורסים שלא קשורים לדאטה סיינס, חלקם ב... מה? יש, תתפלא. האמת שיש קורסים מרתקים בתחומים ממדעי הרוח, שמעשירים מאוד את היכולת שלנו להבין תהליכים. אז אני ממליץ גם על כאלה, גם למי שבתחום. מה? גם, אבל קורסים בפילוסופיה, מה גורם לאנשים לעשות את מה שהם עושים, כל מה שקשור לפסיכולוגיה חברתית, יש הרבה קורסים מאוד מעניינים שרלוונטיים מאוד בעיקר לעבודת הממשקים שלנו. כי בסוף אנחנו לא חיים בוואקום, אנחנו לא יושבים וכותבים תוכנה לעצמנו, לשימוש עצמי, התוכנה הזו אמורה לייצר מודלים שממדלים את העולם, ובעיקר כשאנחנו מנסים למדל תופעות חברתיות, כדאי שנבין מה עומד בבסיס שלהם. אז כמו שאמרתי, התחלתי לראות כל מיני קורסים, מגוון מאוד רחב. ברגע ששמעתי את הקורס הראשון על Machine Learning, אמרתי, רגע, סליחה, יש פה משהו. זה מדבר אליי יותר מכל מה ששמעתי עד עכשיו, ואולי רגע שווה לראות מה קורה בתוך הדבר הזה. והחלטתי שאני משקיע שעה ביום לתרגל. שעה ביום הפך לחמש שעות ביום, לדעתי כבר בחודש הראשון. חמש שעות ביום הפכו לעשר שעות ביום, אני לא מגזים. משהו כמו שלושה חודשים אחרי. עשר שעות ביום, כולל עשר שעות עבודה, וכולל... נכון. בעיקר על חשבון... לא. לא, לא, לא. לא. בשלב הקיצוני דאגתי שיהיה מישהו שיסע איתי ברכב, הוא ינהג, ואני יושב לכתוב קוד. ועוד קוריוז, אשתי קרא לזה העבודה האמיתית שלך והעבודה האפקטיבית שלך, כדי שכולם יקראו לך נורמלי. אז התשובה שלי הייתה, אני לא טוען שאני נורמלי, ואני לא טוען שאני רוצה להיות נורמלי. בסדר? אז יש פה כל מיני, אני מניח שרובכם מכירים את רוב הפלטפורמות כאן, ויש נוספות. אני חושב שבסך הכל, רוב הפלטפורמות היום מביאות תוכן איכותי, ויש כאלה שיותר טובות או פחות טובות, אבל אני חושב שיותר חשוב זה מה מדבר אליכם. ואז הכרתי את קאגל. אני חושב שבארץ אני בן אדם שעשה הכי הרבה תחרויות קאגל, לדעתי מעל 50 היום. התחרות הראשונה שעשיתי בקאגל הייתה, כמו נראה לי חצי ממי שעשה את הקורס של אנדרו נג, טייטניק. אבל יש הבדל בין לעשות תחרות שהיא מאוד מונחת, תעשה א', תעשה ב', תעשה ג', תגיע לד', לבין לקחת איזשהו אתגר. ואגב, אני מתייחס לתחרויות כי זה היה המסלול שלי, אבל קחו כל אתגר שבאמת מעניין אתכם, ותשקיעו בו שלושה חודשים, זה יעשה לקורות חיים שלכם ולכם יותר טוב מכל סדרת רעיונות או לא יודע מה שאתם תעברו. אני חושב, מאיה, נכון? אני חושב שמאיה תסכים איתי, אם מישהו מצרף איזה גיט ריפוזיטורי עם, לא יודע מה, 50 או 100 סטארס, זה אומר עליו יותר מאשר לא יודע כמה רעיונות שתעברו או כמה... תוכיחו שעבדתם מצוין. תכף, אני אדבר על זה. זה מראה שאת לא זוכרת דברים משנה שעברה. טוב, אז התחרות הראשונה שהשתתפתי בה הייתה חיזוי של פדיון של מסעדות, רשת שנקראת Tab Food Investments.
שמה שהם רצו זה בעצם לחזות כמה פדיון יהיה למסעדה אפקטיבית, רוב הדאטה שם היה אפקטיבי, שהם יפתחו או לא יפתחו בכל מיני מקומות פוטנציאליים, מה צריך להיות הניסיון הניהולי של המנהל, איזה צוות, כל מיני נתונים על ההכנסה הממוצעת באותו אזור וכולי. ואמרתי, טוב, זה מספיק קרוב למה שאני עושה בעבודה, זה גם סוג של תואם לרקע הכלכלי שיש לי, בוא ננסה להתמודד עם זה. סיימתי את התחרות הזו, אם אני זוכר נכון, בטופ 25%, משהו כזה. וזה מבחינתי היה סיגנל שאני בכלל באזור שאני כנראה יכול להיות בסדר בו. אחר כך עשיתי עוד כל מיני תחרויות. התחרות השנייה נראה לי גם הייתה באיזשהו תחום שחצי אני מבין בו. התחרות השלישית כבר הייתה בקומפיוטר ויז'ן, ומאותו רגע פשוט אמרתי, whatever you have, bring it on, אני רוצה. אפשר לעשות הרבה תחרויות במקביל, לא חייבים לעשות את זה בצורה סדרתית, מכל תחרות אני למדתי המון. אמרתי שאני חייב הרבה ממה שלמדתי לקהילה, ואני לגמרי התכוונתי לזה. חלק גדול זה כמה אנשים מוכנים לשתף, כמה אנשים מוכנים לכתוב מה הם עשו ומה עבד להם ומה לא עבד להם, וממה כדאי להיזהר או למה כדאי לשים לב. אני חושב שבאופן כללי, גם בעיקר בקאגל, אבל גם בקהילות אחרות, גם במיטאפים כמו זה וכמו אחרים שיש לנו בארץ, אנשים מאוד קואופרטיביים, מאוד רוצים לשתף ומאוד רוצים לקדם אחרים. אני לא בטוח שזה ככה בתעשיות אחרות, אבל בתעשייה שלנו זה מאוד מאוד ניכר. איזשהו workflow כזה, אני לא יודע, מי מכם שיצא לו להתחרות או לעשות פרויקטים שהם קשורים לדאטה, אז יש הרבה עניין באיסוף הדאטה ובארגון נכון של הנתונים וניקיון של הדאטה, ויש תמיד את האמירה הזו של אנחנו כולנו מדברים על המודלים כי זה החלק שהכי כיף לדבר עליו, אבל בסוף 80-90% מהעבודה שאנחנו עושים זה לנקות דאטה, זה להסתכל מה גרם למודל לטעות, ואיך אני מנקה את הדאטה כדי שפעם הבאה הוא ייתה פחות. אז נחמד לדבר על המודלים, וזה יותר חדש ויותר. בסוף, מה שעובד זה דאטה יותר טוב או יותר דאטה. יש עניין בלחשוב על איזה דאטה, או איזה מאפיינים נוספים אנחנו יכולים להעשיר את הנתונים שלנו בהם, שזה לדעתי לא טריוויאלי ולא מספיק במניואל או בצ'קליסט של תהליך רגיל שאנחנו עושים. בדרך כלל יש לנו איזשהו דאטה סט, יופי, בוא נראה מה אפשר להוציא ממנו, אבל רגע שנייה קודם, מה אפשר להוסיף לו? אני חושב שמי שלקח את זה לקצה זה ספארק ביונד, סטארט-אפ מנתניה, שבצורה אוטומטית מנסה למצוא כל מיני מידעים פתוחים, נקרא לזה, מאגרי מידע פתוחים שרלוונטיים לדאטה שאיתו אנחנו מתעסקים ולשאלה שמעניינת אותנו. אחר כך יש איזשהו שלב של exploratory data analysis, לדעתי שלב מאוד מאוד חשוב. רגע, למה לא רואים את זה? טוב, לא נורא, ניסיתי להצביע. Exploratory data analysis, שלב שלדעתי מאוד מאוד חשוב, כדי שנבין בכלל עם מה אנחנו מתמודדים. האם יש לנו דאטה שהוא מוטה, דאטה שבכלל מתאים לבעיה, מה יחס הסיגנל לרעש, כל מיני דברים שיעזרו לנו לקבל החלטות טובות יותר בשלב המידול ובשלב הגדרת המטריקה. האם יש לנו איזה שהן תלויות בתוך הדאטה מובנות שמגדירות לנו שיטת ולידציה שאנחנו חייבים לקחת בחשבון? לדוגמה, האם הדאטה הגיע מתוך קבוצות? אני לא חושב שיש לי את זה כאן, יש לי את זה במצגת אחרת, אבל אחת התחרויות הייתה למדל סוג הסחת דעת של נהג ברכב מתוך תמונה. האם הוא מדבר בטלפון, האם הוא מסמס, אם הוא מסמס, האם זה ביד ימין או ביד שמאל, האם הוא מסתכל על הנוסע לצידו וכולי. ומה שהם עשו, הם פשוט צילמו בטריינינג דאטה, אם אני זוכר נכון, משהו כמו 26 נהגים שונים, אבל בטסטינג דאטה היו בכלל נהגים אחרים. אז רגע, כל נהג כזה יכול בעצם ליצור התפלגות שונה של הפיקסלים בתוך התמונה.
ואז היה חשוב מאוד בהגדרת הוולידציה לראות שאנחנו בוחנים את עצמנו על נהגים שלא הראיתי בטריינינג. כי אם אני עושה ולידציה בצורה רנדומלית, אז אני אקבל תוצאות מאוד טובות בוולידציה, שלא יהיה להם שום קשר למה שאני אקבל בטסטינג. אז ההיכרות שלנו עם הדאטה ומה הפונקציה שיצרה אותו, או מה הקבוצות שיצרו אותו, בעצם היא קריטית להבנה שלנו איך צריך להתמודד עם הדאטה. כל מה שקשור לפיצ'ר אינג'ינירינג וארכיטקצ'ר דזיין, בכוונה אני אומר, ארכיטקצ'ר דזיין זה לא דיפ לרנינג ארכיטקצ'ר, זה האקספרימנטל ארכיטקצ'ר דזיין. איך נכון להגדיר את הבעיה בכלל? לפעמים אנחנו מקבלים בעיית קלסיפיקציה, שאנחנו יכולים למדל אותה כבעיית רגרסיה או להפך. לפעמים אנחנו מקבלים איזושהי בעיה שאנחנו יכולים כן למצוא פתרון מאוד טוב לחלק מהקלאסים, ופתרון אחר לחלק אחר של הקלאסים, ובהפרדה כזו או בהגדרה מחדש של הבעיה אפשר להגיע לפתרון כולל שהוא טוב יותר. כל מה שקשור להגדרת שיטת הוולידציה, דיברתי קודם, אבל גם לבחינה של התוצאות שלנו ו-error analysis, לראות איפה אנחנו טועים, במה אנחנו טועים, כל הדברים האלה בעצם זה איזשהו flow שאני סיגלתי לעצמי, שאני חושב שהוא מאוד מאוד טוב גם בהקשרים של תחרויות דאטה סיינס, אבל לא פחות בהקשרים של עבודה על פרויקטים, בין בעבודה או פרויקטים אישיים. ואגב, אני מאוד ממליץ וחושב שזה מאוד טוב שיהיה לכם לפחות פרויקט אישי שלכם אחד שעובדים עליו לאורך זמן. זה לא צריך להיות משהו שהוא מאוד תחום בזמן, אבל כשיש לנו מין פרויקט כזה שהוא שומר את זה כהובי או כמשהו נחמד, משהו שמרכיב 500 מודלים וזה לוקח הרבה מאוד זמן ולא ישים בפרודקשן, הרבה פעמים זה שאנחנו ניקח שתי שיטות וניצור מודל אחד של שיטה מסוימת ומודל אחר של שיטה אחרת, ובעצם החיבור הליניארי ביניהם ייתן פתרון שהוא יותר טוב מכל אחת מהן בנפרד, וזה לגמרי פסיבילי בפרודקשן, ובסוף גם לייצר איזשהו פיינל פרדיקשן שאיתו אנחנו הולכים. אני חושב שחלק חשוב מכל פרויקט, וברוב המקומות שאנחנו נעשה מחקר, סוג העבודה הוא פרויקטלי. בסוף יש איזשהו מחקר, ולמחקר צריך להיות סוף, ויכול להיות שיהיו לו שלבים נוספים בהמשך, אבל מתישהו צריך לעצור ולהגיד מה למדנו מהאיטרציה הזו של המחקר, מה אנחנו יכולים, מה למדנו בדומיין הספציפי, מה למדנו על התהליך שלנו, ומה אנחנו יכולים ליישם במחקר עתידי, בין אם באותו דומיין ובין אם בדומיינים אחרים. אני חושב שבתהליך כזה חשוב שיהיה גם דברים שניסינו ועבדו ודברים שניסינו ולא עבדו, אבל לא פחות חשוב איזשהו פייפליין להמשך, כמו future work במאמרים. אז גם כאן יש דברים שבשלב של סיור המוחות או בשלב של הסקירה הספרותית הגענו אליהם, תכננו שהם יהיו חלק מהדברים שנזכור. אם לא הספקנו זה בסדר, כל עוד יש איזשהו backlog כזה של רעיונות, שמי שיבוא אחרינו, או אולי אנחנו בעוד כמה חודשים, נוכל להסתכל על זה ולהגיד, אוקיי, זה הנושאים להמשך. דברים שעוזרים לנו מאוד ולוקחים אותנו קדימה. אז אני מתייחס לחמישה כאלה, אני אחר כך אתעמק בכל אחד קצת יותר. אז אנשים, אתגרים, תוכן שאנחנו נחשפים אליו, הפעולות שאנחנו עושים ורעיונות שאכפת לנו מהם. אנשים. אז מבחינת אנשים, אלו האנשים שהשפיעו עליי בתהליך הזה של המעבר, בתהליך כניסה לעולם המרתק הזה של מדעי הנתונים. אם זה שלמה שסיפרתי קודם שהקמתי יחד איתו את ה-Deep-Learning-Bootcamp, אם זה ליאור רוקח, פרופסור ליאור רוקח, שהוא ראש המחלקה להנדסת מערכות מידע באוניברסיטת בן-גוריון, שיצא לנו להעביר קורסים יחד, בהתחלה בתור מתרגל שלו והיום בתור מרצה אצלו במחלקה. אם זה שי וענבר שהקימו את דאטה-אק בירושלים,
אירוע שאפשר לי בעצם להראות את היכולות שלי. בדאטה האק הראשון הגענו למקום שלישי ומכובד מתוך שלושה מתחרים. בדאטה האק השני עשינו חושבים והגענו יותר מוכנים, סתם הרכבנו את הצוות ביום שהתחיל האתגר, ועדיין הגענו למקום הראשון באתגר של ווינדוורד. היינו צריכים לסווג כלי שיט לפי המסלולים שהם עוברים בים והנמלים שהם עוגנים בהם וכולי. אם זה שיר מאיר לדור שהראתה לכולנו בקהילה כל מיני דברים של מה אפשר לעשות ואיך אפשר ליצור יותר שיתוף בקהילה. אם זו קירה רדינסקי שאצלה עשיתי את הקורס הראשון שהוא היה אופליין. אם זה עומרי שגם לימד איתי ביאנדקס יחד את הקורס בדיפ לרנינג וגם עזר לי המון בדרך, ועוד אחרים. אני חושב שבאופן כללי, כשאנחנו לוקחים על עצמנו משימות, עבודה בצוות יכולה לקחת אותנו קדימה, והרבה יותר קל וגם כיף לעשות את ההישגים שלנו כחלק מצוות. אז נתתי פה כמה דוגמאות של צוותים כאלה. אז זה הצוות שלנו בדאטה-אק ב-2016, זה הצוות של הבוטקמפ הראשון, זה הצוות, הנה אפשר לראות פה את ים. את ים, בלי מיקרופון. הנה אפשר לראות את ים ואת שלמה יחד עם אנטוני גולדבלום שערכנו בקבוצת המיטאפ שלנו. מי שלא מכיר זה המנכ״ל של קאגל. שתחשבו, בתור מי שהתחיל ולמד בקאגל, מה זה היה בשבילי לארח את המנכ״ל של קאגל שמגיע. ועוד יותר כבוד שהוא פנה אליי ולא משהו שהזמנו אותו, משהו, זה בכלל היה מדהים. וזה הצוות שלנו של האקתון בבן גוריון כחלק מכנס DMBI. אתגרים שאנחנו להוטים לפתור, אני חושב שלהוטים זה מילה מצוינת, כי בלי הדבר הזה של אני רוצה לעשות את זה ואני עכשיו חושב על זה גם כשאני לא חייב לחשוב על זה, זה לא יקרה. זה לא יקרה באתגרים משמעותיים. זה יכול לקרות באיזה משהו שטיפה מזיז אותנו מאזור נוחות, אבל לא במשהו שעכשיו צריך להשקיע בו פרק זמן משמעותי. אז דיברתי על קאגל, אבל יש גם הרבה מאוד אתגרים שהם לא בהכרח תחרותיים באופן כללי, והם לא בהכרח תחומים או מוגדרים מראש. 5 דקות? בסדר. אני אמרתי שאני אדבר מהר. טוב, אז יש הקטונים, אני אשלח לכם את המצגת, יש פה ריפו של מלא תחרויות, דאטה סיינס, בכל מיני פלטפורמות, אתגרים בתחום המדיקל, אתגרים עסקיים וטכנולוגיים. תוכן שאנחנו קוראים, יש פה כל מיני דברים, בסוף זה קורסים וכל מיני בלוג פוסטים ופודקאסט ורדיט, יש קבוצת קריאה ממש מצוינת של מאמרים, יש הרבה מקורות תוכן. אבל בסוף אני רוצה שתזכרו שני דברים מהשקף הזה. אחד, זה שכשאנחנו קוראים משהו, כנראה שהוא לא יגיד לנו שום דבר. שום דבר, אני מתכוון ברמה הפרקטית, מחר בבוקר אני הולך לעשות עם זה משהו, רוב התוכן שאנחנו נקרא לא יהיה כזה. אבל רוב התוכן הזה ייצר לנו כמו ווים, אני קורא לזה שיטת הווים, ווים שעליהם אחר כך אנחנו יכולים לתלות עוד ועוד דברים, חלקם יהיו פרקטיים, חלקם יהיו רעיונות שאנחנו נעביר הלאה, ולא בכך נתמודד איתם בעצמנו, אבל הם חשובים כדי לייצר איזשהו ראייה יותר כוללת. הדבר השני, זה לשאול שאלות. אנחנו קוראים תוכן, או נחשפים לתוכן, זה יכול להיות וידאו, או פודקאסטים, או כל מיני דברים כאלה. בסוף, כשאנחנו שואלים את עצמנו שאלות, אנחנו מעמיקים את ההבנה שלנו. למה זה עובד? מה החידוש? למה זה מעניין? האם הדבר הזה יכול לעזור לעוד מישהו חוץ מלנו? ובאיזה עוד מקומות הדבר הזה יכול להיות מיושם? לדוגמה, מי שעובד בתחום של עיבוד סיגנל יכול ללכת הרבה פעמים לכנסים או הרצאות בתחום של קומפיוטר ויז'ן
ולהביא משם רעיונות שיהיו אפליקטיביים בעולם התוכן שלו. בסדר? אז הרבה פעמים אנחנו נחשף לתוכן, כמו שאמרתי, שבפשט שלו הוא לא קשור, אבל ברמה טיפה יותר עמוקה הוא יכול להיות מאוד מאוד רלוונטי. פעולות שאנחנו לוקחים, אז קודם כל זה כל מה שקשור להרגל לדלבר יותר ממה שהתבקשנו. זה רלוונטי בעבודה, זה רלוונטי בפרויקטים שהם לא עבודה, בטח כשאתם עושים דברים כחלק מצוות, וכל אחד לוקח על עצמו משהו, אז כמה שאנחנו לוקחים יותר, זה עושה לנו יותר טוב, וכמה שאנחנו עושים over deliver מעל למה שלקחנו, זה עושה לנו יותר טוב. להגיד כן להזדמנויות, אני על השאר דלג, אבל להגיד כן להזדמנויות זה כאילו obvious, אבל אני מחזיר אתכם ל-10 שעות בעבודה ו-10 שעות זה, זה בדיוק זה, בסדר? כאילו הגיע עוד תחרות ומישהו אומר לי בוא נעשה שיתוף פעולה בתחרות הזאת והזאת, בוא, אין לי זמן, רגע, בוא נראה איפה אפשר לפנות זמן, אולי אני לא יכול להתחייב ליותר מי, אבל את זה אני מוכן לתת, האם זה מספיק לך? כן? אחלה, בוא נתקדם. או מישהו מבקש עזרה במשהו, ועכשיו צריך לדחות דברים שהתחייבתם. אז כן, זה עוד שעה בלילה ולפעמים יותר מאוחר, אבל כן, מה אתה צריך? איך אני יכול לעזור לך? אולי זה רק כיוון, אולי זה רק... אני יכול לתת דוגמה מהשלב היותר מאוחר, שכבר עבדתי בתל אביב בתור דאטה סיינטיסט ונסעתי ברכבת. תשמע, אני נוסע ברכבת לבאר שבע, אם אתה רוצה, בוא, יש לי שעה בדרך, בוא נכתוב את הקוד בשעה בדרך ברכבת, ואחר כך תחזור באותה רכבת, ברמות האלה. אבל באמת להגיד כן להזדמנויות, גם להזדמנויות שלנו, וגם להזדמנויות לעזור לאחרים. זהו, אז כמו שאמרתי על השאר אני אעבור. רעיונות שאכפת לנו מהם, אז דברים שאכפת לנו מהם, אם זה מבחינתי זה היה ריקוד, זה היה הרבה דברים שהם, לצורך העניין, ללמד ריקודי עם, כשזה הדבר הכי לא פופולרי, זה היה מבחינתי חשוב בשביל המסורת ולהמשיך את זה. אז אותו דבר כאן, לעזור לקהילה לצמוח ולהתפתח, ובאיזשהו מקום גם לשחרר. כשיש מספיק מיטאפים, אז העוד מיטאפ שלישי או רביעי או חמישי, כמו שים כתב השבוע, באותו יום, לאותה קהילה, אני לא בטוח שזה תורם, ולכן לדעת גם לפעמים לשחרר זה חשוב. החשיבות של לתת בחזרה, וכל מה שקשור להבין איפה התרומה הייחודית שלנו, לא לעשות יותר ממה שאחרים כבר עושים, אלא לחשוב איפה אנחנו יכולים להביא מעצמנו דברים שאחרים פחות נותנים. ולפני שהכנתי את זה, אז ראיה ביקשה ממני, אם היית יכול לעשות, לחזיר את הגלגל ולעשות משהו אחרת, מה היית עושה? אז דבר ראשון, הייתי לוקח בחשבון טוב טוב שמדובר בריצה למרחקים ארוכים מאוד. אני הגדרתי everlasting run. צריך להבין שהתחום כולו, בניגוד לתחומים אחרים, אולי בדומה לחלק מהתחומים הטכנולוגיים, מתקדם בקצב מאוד מאוד מהיר, בקצב הולך וגדל. ג'ף דין בהרצאה שלו לפני כמה חודשים אמר שלפני 10 שנים היו בערך 10 מאמרים משמעותיים בשנה בעולם של machine ו-deep learning, והיום יש כ-90 ביום. אז התחום כולו מתפתח בקצב מאוד מאוד מהר. מצד שני, יש גם הרבה מאוד פרסומים שלא בטוח שהם רלוונטיים. צריך לחשוב כל הזמן איך בוררים את הדברים שרלוונטיים אלינו, ואיך אנחנו שומרים על עצמנו מעודכנים. בטוח הייתי חושב יותר על רמות של פייפליין, שהוא reproducible והוא שימושי בעוד דברים, ולא לכתוב משהו אד הוקי כל פעם לכל בעיה. אבל זה גם חלק מבגרות והתפתחות בתוך התחום. ו-read more, experiment more, זה אחלה, זה תמיד טוב, וכנראה תמיד נכון. ואני חושב ש-compete to win זה משהו שככה ממש מהחצי שנה האחרונה.
להשתתף ב-50 תחרויות ולקחת מכל מקום את מה שאתה יכול ללמוד, זה אחלה. אבל אם אתה רוצה באמת להיות בטופ 1% או אולי בטופ 1, אז צריך להתמקד, וזה משהו שסוף, קצת ביקורת עצמית, אני חלש בו. אבל חלק מי זה לעשות את ההקשרים האלה בין דברים שונים שאני עושה, וזה משהו שגם צריך לחשוב עליו. זהו, תודה רבה לכולכם. בניגוד לדו-שיח של פורומים יותר קטנים, אז פה לא היה דו-שיח, קצת יריתי על כולם, את משנתי, אני לא יודע כמה זה עזר או לא. מי שרוצה לשאול שאלות, או אם אני יכול לעזור למישהו מכם במשהו, אז אני יותר מאשמח.